נו? נו? אלי, כמעט נשכה אותי. טוב, עכשיו את מספרת לי מה עשית פה. לא, אתה קודם תגיד לי למה היא נפגעה ככה. אולי קבעתי איתה פה. עם שמש? כן, עם שמש. מה, אתה ושמש? למשחקים של מבוגרים בלבד. כן, אנחנו עושים את זה כבר שבועיים. ממש. אתה ושמש. גדול. תמצא לך תירוץ יותר טוב, נשמה, כי אם אתה היית עושה את שמש שבועיים, אני הייתי יודעת מזה. שבועיים וחצי. מצטער אתכם. מה, אתם זוג? כאילו, יונתן ושמש זה זוג עכשיו? איזה זוג? מה, את לא נורמלית, אה? איזה זוג? זה סתם, נו. זה התחיל כזה, את יודעת, בתור כזה סתם, נו. סקס. מה זה התחיל? דברי, דברי, את מוכנה לדבר? ללדת את המילים? סתם, נו. הוא חמוד. הוא חמוד, לאללה. ממש חמוד. ואני מודה שכשראיתי אתכם ביחד, אז זה היה לי כזה... קטן אבל. אוי! ממש קטן בלב. ואני עוד מפתה אותו. אוי, שנו, את לא ידעת, סתמי. אוי, מי שישמע, אני כזאת מטומטמת. די, את לא ידעת. אוי, איזה פדיחה. מה פדיחה בזה? את לא ידעת, אני אומרת לך. לא, פדיחה, פדיחה, פדיחה גדולה מאוד שאני היחידה במקום הזה שלא עושה כלום. תחשבי, אני חושבת... כולם עם כולם. כולם עם כולם. אחד על השני, על הבכתה. תראי מה זה, התחלנו בתולה דוסית ולסבית. הדוסי תפסה אליל, הלסבי תפסה את החבר שלו, ורק הבתולה, גברת חלי בנאי, קינים. זה לא בסיס, זה מסיבת חילופי זוגות. מה? יואו. אל תפחידי אותי, מה זה? לא, זבי, זבי, דמיינתי משהו ממש לא סימפטי.